העולם רווי בפלאי טבע, יערות עד סבוכים, מדברות שוממים, ימים, נהרות ומפלי מים שוצפים. בעלי כנף בצבעים מרהיבי עין. דגי ים מרהיבים ביופיים. יורקים, חרקים ושאר פלאי עולם. אך, האם זהו כל הקיים בבריאה החומרית, או שמא יש בו מימד רוחני על-טבעי, אשר ניתן לזהותו היטב בעולם הטבע עצמו? בהרצאתו פלאי עולם למעלה מן הטבע, יוצא הרב זמיר כהן במסע מרתק אל המימד הרוחני שבבריאה, וחושף את היכולת האנרגטית האדירה הקיימת בנו, בבני האדם. שלום וערב טוב. כששואלים היום בדרך כלל מה הבעיה מבחינה חברתית, מה הבעיה שאנשים חשים כשנמצאים במקומות שונים, תחושה של מצוקה, של חברה ירודה. יש הרבה שאומרים זו בעיה של אגו. יש יותר מדי גאווה, כל אחד מרגיש את עצמו. חכמי הקבלה אומרים שהאמת היא ההפך הגמור. בגלל שהאדם לא יודע להעריך את עצמו, אז הוא מגיע למצב של וישח אדם וישפל איש. כשאדם מרגיש שפל, נחות, למטה, הוא עושה הרבה שטויות. כשאדם יודע להכיר את עצמו, להעריך את עצמו, הרי אז גם ההתנהגות שלו משתנה בהתאם. כשמדברים על אמונה, מהי בעצם אמונה? מה פירוש המילה אמונה? יש אנשים שאם תשאל אותם, תגיד לי, אתה מאמין? הוא נעלב מהשאלה. איזו שאלה אתה שואל? ודאי שאני מאמין. אבל כשהוא מנסה לבדוק את עצמו, מתברר שהאמונה שלו היא בעצם ספק. או שכן או שלא. אבל הוא אומר לעצמו, מה אני אומר שאני לא מאמין? אפילו כלפי עצמו. ואם יש בורא, מסתבך איתו. אז בוא נגיד שיש וזהו. כשאדם מלווה לחברו $100,000, נשאל אותו איך אתה מלווה לו, הוא אומר אני מאמין לו שהוא יחזיר. כשהוא אומר אני מאמין לו שהוא יחזיר, מה הוא מתכוון? יש לי ספק? 50% יחזיר, 50% לא? אני בטוח שהוא יחזיר. כלומר, המילה אמונה ביסודה היא מלשון אמינות. דבר שהוא אמין, ברור לי שזה כך. אז אני יודע, כמו שנאמר בתורה, וידעת היום, והשבותי אל לבביך, כי השם הוא האלוקים. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אתה יכול גם לדעת בשכל, וגם להרגיש בלב, וידעת היום. מה פירוש לדעת? זה מלשון חיבור, כשאדם מחובר לדבר, כמו והאדם ידע את חווה אשתו. כשאדם ברור לו שזה כך, אז הוא אומר, אני יודע שזה כך. אומרת התורה לאדם, וידעת היום, ידיעת השכל, והשבותי אל לבביך, תרגיש גם בלב, כי השם הוא האלוקים. רק כל אדם בר דעת מבין שלא ייתכן שאני אהיה ברמה ובהשגה של מי שברא אותי. אם אני חבר של האדם הזה, אני רואה אותו, הוא רואה אותי, שנינו באותה רמה, אני מבין אותו, הוא מבין אותי, פחות או יותר, שנינו מאותו מקור. אבל אם יש מי שברא אותי, וכי ייתכן שאני אוכל לראות אותו, שאני אהיה במושגים שלו, הרי ודאי שהוא נעלה. כמו שאמר הכוזרי, אילו ידעתיו הייתיו.
אם הייתי מרגיש את האלוקים במהות שלו, מבין אותו עד הסוף, רואה אותו, קולט אותו בחושים שלי, אז אני הייתי כמותו. אילו ידעתיו, הייתי אני בעצמו הוא. וזה לא כך. האדם צריך להאמין בעצמו. לא להאמין בעצמו שהוא ברא את העולם כמובן, אבל להאמין בעצמו שהוא יכול, שהוא מסוגל, שיש לו כוחות. כשאדם לומד להעריך את עצמו, כל ההסתכלות שלו על החיים שונה לחלוטין. ממילא כשהוא נעלב או נפגע, קל לו יותר להעביר. כי הוא יודע מה עיקר ומה תפל בחיים. עזוב, שטויות, מזה לעשות עניין. אז אמרה לי אשתי מילה לא במקום, אז בעלי אמר איזה מילה לא במקום. שווה בשביל זה להיכנס למהומה? הילד התנהג שלא כראוי, אז מה זה אומר? שהוא צריך כעת לחטוף מכות? או שאני צריך יותר להתבונן בעיון, בעמקות? מה יוביל אותו בבחינת חנוך לנער על פי דרכו, גם כי הזקין לא יסור ממנה? כלומר, שהוא יקנה את הדברים, יפנים אותם, שילוו אותו. אם אני צועק עליו, מכה אותו וכדומה, לא ברור שהוא יפנים את הדברים. ברוב המקרים זה ייתן את התוצאה ההפוכה. אבל אם אני מדבר איתו מלב אל לב, אני משכנע אותו פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שבסופו של דבר הילד קולט שאבא צודק, אמא צודקת, זה כדאי, הרי לא שמעתי כמה פעמים והפסדתי, אז שווה לשמוע להם. ככה האדם מתרומם יותר, כי הוא לומד להכיר את הכוחות של עצמו. נראה הערב, במצגת שלפנינו, כמה פלאי עולם, שהם בבחינת דברים שנראים לכאורה למעלה מן הטבע, אבל זה בהחלט במסגרת הטבע, דברים שהמדע המודרני גילה אותם רק היום, ולמעשה תורת ישראל אומרת אותם כבר לפני אלפי שנים. לפני לא הרבה זמן ביקר כאן בארץ חוקר יפני בשם דוקטור אמוטו מסארו. הוא הובא לארץ כדי להרצות בפני סטודנטים על מחקר מהפכני. הוא בדק ומצא שכאשר לוקחים טיפות מים ששמעו דיבורים, טיפות מים שומעות, הוא אומר שכן. טיפות מים שהיו בסביבה, כשדיברנו דיבורים שליליים או דיבורים חיוביים, רואים את התוצאות במים עצמם באמצעות מיקרוסקופ. כשהוא לוקח בידו כוס מים ואומר מילים טובות, לאחר מכן שואב במזרק מים מהכוס, מטפטף לצלוחיות קטנות, צלוחיות מבחנה שנקראות צלחות פטרי, מכניס אותם למקפיא מינוס 25 מעלות במשך 3 שעות, מוציא ומתבונן בהגדלה בעד מיקרוסקופ. בעין רגילה רואים כביש מים, טיפה קפואה, אבל כשמסתכלים במיקרוסקופ רואים שיש הבדל גדול בין טיפת מים ששמעה דיבורים חיוביים לבין טיפת מים ששמעה דיבורים שליליים. התמונות של המחקר שלו כאן לפנינו, נוכל לראות אותם במצגת. זהו דוקטור אמוטו מסארו, החוקר היפני שבדק את הדבר. זה חדר ההקפאה שבו הוא משתמש, מינוס 25 מעלות. אלה הצלחות בתוך המקפיא. כל צלוחית מכילה טיפת מים ששמעה דיבור שונה. כשמוציאים את טיפת המים מהמקפיא, מה רואים בעין רגילה? מראה כזה, כביש קרח, זה הכל. אבל כאשר מתבוננים במיקרוסקופ, ניתן לראות כאן את אחד הסטודנטים שלו, כשהוא לובש מעיל מכיוון שהוא נמצא בחדר ההקפאה, והוא מתבונן עם מצלמה בראש המיקרוסקופ. כאן הוא מקרב את העדשה של המיקרוסקופ לכביש המים. אם הדיבורים היו דיבורים חיוביים, מתקבלת צורה מעין הצורה הזו. זוהי טיפת מים שנחשפה למילים אהבה והערכה. טוען דוקטור אמוטו מסארו שהדיבור שלנו, אם הוא איכותי, טוב, דבר שעושה טוב לשני על הלב, אז לא רק לזולת זה מטיב, גם המציאות סביבנו מושפעת. המולקולות של המים מצטרפות ויוצרות צורת קריסטל נפלאה כגון זו. זוהי טיפה שנחשפה למילים תודה רבה. כשאדם אומר לחברו תודה רבה, אם יש מים בסביבה, ידע שהמילים האלה יצרו מציאות השפעתית על המולקולות של המים. אם הדיבורים היו שליליים, מתקבלות צורות כאלה. זוהי טיפת מים שנחשפה למילה מכוער.
היא כנראה גם עונה על ההגדרה הזו. אדם אומר לחברו מכוער, ידע שהוא משפיע על הסביבה בפועל. זוהי טיפת מים שנחשפה למילים, לא נעים לומר, אבל זה מה שכתוב בספר שם. אתה מגעיל אותי, אני אהרוג אותך. המילים האלה יוצרות טיפה כזו. מעניין שדוקטור אמוטו מסארו רק מביא את הטיפה הזו גם באתר שלו וגם בספר שהוא הוציא, מסרים מהמים. אבל מי ששם לב, הוא לא כותב את זה בספר, אבל מי ששם לב, יש כאן גם צורה מיוחדת. צורה מעניינת של אדם שמנסה אפילו להכות מישהו. מאוד מעניין. המדע המודרני בדורנו הולך ומגלה שהפה שלנו, שאנחנו נוטים לזלזל בו, משתמשים בפה כדי לאכול, משתמשים בפה כדי לתקשר, כדי לדבר. אבל שאני בפה שלי יכול ליצור מציאות בשטח, זה דבר שהוא לא נתפס בשכל. יש כאן עוד דבר מאוד מעניין, אלה תמונות ששלח אליי סטודנט לכימיה. בעקבות המחקר של החוקר היפני, הוא לקח צלחות עם זרעים שונים, שירועית וכדומה. מחקר שנעשה גם על ידי אריק נווה, פיזיקאי. ובצלחת אחת, הוא עשה את זה ב3 צלחות. צלחת אחת השקע במים רגילים. צלחת אחת במים שהוא קרא תהילים, כך הוא עשה. אריק נווה עשה את הבדיקה על ידי מים שהוא ברך עליהם, שהכל נהיה בדברו. והשקע. צלחת שלישית מלווה בקללות, כך הוא השקע במשך שבועיים. הזרעים האלה נבטו וצמחו כך לאחר שבועיים בהשקיה רגילה. אלה זרעים, צלחת סמוכה, לאחר שבועיים בהשקיה מלווה בקללות. רואים שהוא מנסה שם לצאת, אבל תקוע בפנים. אבל כאשר ההשקיה לוותה בקריאת תהילים, או במים שברכו עליהם שהכל נהיה בדברו, זו התוצאה. גם זו, פשוט רואים שהמים מושפעים מהדיבור לטובה. מתוך כך נבין, כשאנחנו מברכים על מים ושותים, איזה בריאות אנחנו מקבלים. אמנם הברכה לא נועדה בשביל הבריאות שלנו, היא נועדה, כמו כל המצוות, לממד הרוחני יותר, אבל אין מצווה שהאדם לא מרוויח ממנה גם בעולם הזה, כמו שמציינים חכמי הקבלה. חכמי הקבלה אומרים שהפה לאמיתו של דבר משמש כמכשיר קרינה, מכשיר שמפיק אנרגיה שמשפיעה על כל הסביבה. בעם ישראל מקובל, כשקונים בית חדש, מה עושים? חנוכת הבית. מה זה חנוכת הבית? מתאספים 10 מעל גיל בר מצווה, קוראים קצת זוהר, קצת משניות, קצת ברכות. מה יוצא לך מזה? מכיוון שהבית, אומרים חכמי הקבלה, לאחר חנוכת הבית, ולפני חנוכת הבית, הוא לא אותו הבית. בעיניים רגילות, הבית נראה אותו הדבר. רצפה, תקרה, קירות, הכל אותו הדבר. כי העיניים שלנו מוגבלות. ידוע שהאיברים של האדם, החושים של האדם, מאוד מוגבלים. הכלב שומע יותר טוב מאיתנו. העיניים רואות כל דבר. חסד השם עשה איתנו שאנחנו מוגבלים בראייה. אם היינו רואים כל מה שקיים במציאות, נתאר לעצמנו שהיינו רואים כעת את כל הגלים שעוברים כאן באוויר, באולם הזה, היינו רואים את כל גלי הרדיו, הטלוויזיה, הטלפונים, הפלאפונים, היינו רואים את כל החיידקים, אם העיניים שלנו היו כמו מיקרוסקופים, היינו מסתדרים ממה שרואים, היינו רואים אחד את השני, או רואים הכל רק גלים עולים ויורדים ונעים. אדם היה אוחז בידו כוס מים. מה הוא היה רואה? כוס מים? היה רואה את כל החיידקים שקופצים שם, הכל היה רוחש וגואש פעילות. עשה הקדוש ברוך הוא חסד עם האדם, ייתכן שהיינו מתרגלים במצב כזה, אבל עשה איתנו חסד, הגביל לנו את הראייה. אנחנו לא רואים יצורים רוחניים, כמו רוחות וכדומה, שקיימים בעולם. חכמי הקבלה אומרים שיש נשמות של בני אדם שנפטרו ומשייטות בחלל העולם. טוב שאנחנו לא רואים אותם. איך היינו מסתדרים בבית אם היינו יושבים בסלון ואוכלים, פתאום רואים מישהו אף שם? חסד השם שאנחנו מוגבלים. אבל צריך לדעת שהמציאות היא הרבה יותר עמוקה ממה שעינינו רואות. כשאדם מדבר, אומרים חכמי הקבלה, הוא משפיע על המציאות הפיזית של הסביבה. כשאדם הוגה בתורה, הוא מאיר את עצמו, את גופו, את הסביבה, את החברה,
לחיוב, לטובה. החזון איש, זכר צדיק לברכה, מגדולי הדור שלפנינו, היה גר בבני ברק. בכל ערב, כשהיה כבר רב זקן, ישיש, היה חוזר מבית הכנסת לביתו, היו תמיד מלווים אותו אנשים בדרך ושואלים אותו שאלות בהלכה. ערב אחד הוא עבר ליד פנס רחוב, תאורת רחוב, ליד ישיבת פונוביץ'. עמד שם ואנשים שואלים והוא משיב, בסוף הרגישו לו נוח, אמרו לו הרב התקדם, רב זקן, קשה לו לעמוד. אמר להם לא, טוב לי כאן. המשיכו לדבר עוד, ושוב מישהו אומר לו, הרב אומר לו, טוב לי כאן. בסוף הוא שאל אותם, קרה איזה דבר מיוחד במקום הזה בימים האחרונים? לא ידעו לענות. היה שם בחור מישיבת פונוביץ' הסמוכה, אמר לו, אתמול בערב הייתה הפסקת חשמל בישיבה, היה קצר, ובבית המדרש לא היה אור. אז היו כאלה שהלכו לישון, אבל היו הרבה בחורים שהורידו את הסטנדרים והכיסאות כאן מתחת העמוד הזה, מתחת הפנס הזה, וישבו ועסקו בתורה. אמר להם, כעת אני מבין למה קשה לי להיפרד מהמקום. אנחנו עוברים במקום כזה, לא מרגישים שמשהו השתנה, אבל אנשים רוחניים מרגישים את הקרינה שיש במקום, את הנעימות, את מה שהשתנה כאן. לכן, אומר הרמח"ל, כשאדם לומד גיאוגרפיה, נניח יקבל פרס נובל על היסטוריה, גיאוגרפיה, רפואה, לא חשוב מה. האם אותו אדם שהפך להיות גאון בתחומו, איש המדע מספר אחד בעולם באותו תחום, האם לאחר שהוא נהיה פרופסור כזה גדול, הוא יהפוך להיות אדם פחות עצבני מלפני כן? הוא יהפוך להיות אדם טוב יותר, מתחשב באישה, בילדים יותר מאשר לפני? זה לא קשור, הוא נעשה חכם יותר, אבל הוא לא נעשה מעודן יותר מבחינת המהות הפנימית. שואל הרמח"ל, הרב משה חיים לוצטו, מדוע כשאדם הוגה בתורה, המהות שלו משתנית? הוא נעשה רגוע יותר, שמח יותר, שלב יותר, התכונות שלו משתנות. אומר הרמח"ל, מכיוון שיש הערה רוחנית במילים של התורה. כשאדם הוגה בתורה, הוא משתנה במציאות הפנימית. רואים אנשים הולכים לשיעורי תורה חצי שעה, שעה כל ערב, פתאום מרגישים חיות, מרגישים שמחה, מרגישים כוחות להתמודד עם כל מיני מצבים. במה השתנית? רק נהיית יותר חכם? הרי רק למדת הלכות שבת, למדת תלמוד, למדת המשנה. לימוד התורה לכשעצמו מרומם ומאיר את האדם. מצד שני, מהצד השלילי אומרים חז"ל, בעוון ניבול פה, בחורי שונאיהם של ישראל מתים. ניבול פה, כשאדם מנבל את הפה, אומר, מה עשיתי בסך הכל? אז אמרתי איזו בדיחה לא נקייה, אמרתי איזו מילה לא צנועה כל כך. אומרים חז"ל שהאנרגיה השלילית שיוצאת מהפה באותה שעה, מסתובבת, משפיעה על כל החברה, משפיעה על הסביבה, ואז חלילה בחורי ישראל, בחור יכול לנסוע ולאבד שליטה על ההגה, בחדשות יאמרו שהוא איבד שליטה, אבל יש השפעה רוחנית למעשים של האדם. אנחנו נתקדם הלאה. חז"ל אומרים, לאחר מתן תורה, וכל העם, כך נאמר בתורה, פסוק מפורש בתורה, לאחר מתן תורה נאמר שם, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת ההר עשן. אפשר לראות קולות? גלי קול אי אפשר לראות, גלי אור אפשר לראות. חוקר יהודי צרפתי בשם יעקב גוגנהיים, כשלמד יותר יהדות וראה שכתוב וכל העם רואים את הקולות, נזכר שבאוניברסיטה בצרפת היה מכשיר שבאמצעותו היה ניתן לראות את גלי הקול על מסך המחשב. החליט לבדוק באמצעות תוכנה מיוחדת, כשאומרים את האותיות של האלף בית, האם רואים איזה שינוי על המסך של המחשב. מי שראה פעם, כשמדברים ומקליטים למחשב, רואים קווים כאלה על המסך. אבל הוא בדק בתוכנה רגישה יותר, והתברר למרבה הפלא, שכאשר אומרים א', ב', ג', אומרים את האותיות של לשון הקודש, אם אתה אומר A, B, C, D, מה אתה רואה על המסך של המחשב? קווים שונים. אבל האותיות יוצרות תרשים שדומה לאותיות עצמן. זה למשל תרשים שנוצר כשאומרים את האות עין. אפשר לראות כאן שההיגוי, ההגייה של האות עין, במחשב זה נראה כך, אבל בפועל הצורה היא צורה של אות עין. לעומת זאת, הצורה הזו, תת, כשאומרים תת, מתקבלת צורה כזו. שונה מהעין. כן, אם נחזור אחורה לעין, זו הצורה שמתקבלת. כשאומרים תת רואים צורה כזו.
כשניתן להבחין בבירור איזו אות זו? ג'. אפשר לראות כאן את הג' למטה וג' למעלה. רק מעניין שהוא אומר שכאשר הוא בדק ג' זה לא יצא לו. אז הוא החליט לוותר. אבל כאשר הוא דיבר עם יהודי תימני, הרי הוא צרפתי, אמר לו תנסה, אנחנו התימנים אומרים ג'ימל, תנסה ג'ימל, אז יצא לו הצורה הזו. אז לפי דעתו הג'ימל התימנית היא הנכונה. וכך עוד אותיות רבות שהוא מצא, מה שיכול להראות לנו את כוח הדיבור ומה המשמעות של כל העם רואים את הקולות. חז"ל אומרים שכל דיבור שיצא מהקדוש ברוך הוא היו רואים כמו ברקים של אש, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, את האותיות. עם שלם, לא כמו דתות אחרות שמספרות שאדם אחד הביא את ספר החוקים בלי שיהיו לו עדים כלל. עם ישראל, העם היחיד שטוען, ספר החוקים שלי ניתן לעיני כל העם. כמה היו שם? 600,000 גברים מגיל 20 עד גיל 60, חוץ מנשים וילדים. בחשבון פשוט האדם יכול להגיע למיליוני בני אדם. כדי להבין את הכוח של כל אחד מאיתנו, נתאר לעצמנו אדם שיש בידו את הקוד הסודי של פצצת האטום שיכולה לפוצץ את כל העולם. איזו אחריות הוא מרגיש? בחור מגיע לגיל 18, מקבל נשק ליד. הוא יודע, הייתי ילד, לא נתנו לי את זה. כעת אני גדול, יש לי כוח, יש לי עוצמה. כשאדם לומד להעריך את עצמו, איזה כוחות הקדוש ברוך הוא נתן לו בגופו, בנפשו, ההתנהגות שלו שונה לחלוטין. הוא יודע, יש משמעות לכל מילה, לכל מחשבה, אפילו לראייה. כל המושג של עין הרע, שחכמי הקבלה מדברים עליו, הם אומרים שיש קרינה לעין. בעבר היה קשה להבין. איך אם אני מסתכל אני יכול להזיק? אבל נאמר בתלמוד, תלמוד זה לא קבלה, זה פשט. אבל כתוב שם אסור לאדם שיעמוד על שדה חברו בשעה שעומדת בקמותיה. כשיש שדה וכל השיבולים שם זקופים למלוא העין, אסור לאדם לעמוד שם ולהסתכל בעיון, מכיוון שהוא מזיק לו בקרינה של העין. ומתוך כך נלמד, השכן רכש רכב חדש, סלון חדש, אסור לנו לעמוד ולהסתכל במבט של קנאה, כי הקרינה של העין באותה שעה היא מזיקה. יש עין טובה ויש עין רעה. אפילו שאני לא מתכוון להזיק לו, אבל הסתכלות מתפעלת שיש בה קנאה היא מזיקה. אמנם אומרים חכמי הקבלה, מן דקפיד קפדה בעדה, מן דלא קפיד לא קפדה בעדה. מי שעושה מזה יותר מדי עניין ונלחץ, הוא חושף את עצמו לפגיעה. מי שלא עושה מזה עניין כל כך, לא נפגע. מצד שני, ההדרכה היא, תיזהר לא לנקר עיניהם של אחרים. אדם יכול להשתמש במה שהוא צריך, אבל לא לחפש לנקר את עיניהם של אחרים, לא למשוך אש. זה הכלל. איך האדם יכול בעיניו, בפיו, בדיבור, איך האדם יכול להשפיע השפעות כאלה גדולות? מסבירים חכמי הקבלה כך. מהו האדם האמיתי? האם האדם האמיתי זה הגוף, או האדם האמיתי זה הנשמה? חכמי הקבלה מציינים על פי הפסוק, וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. כלומר, האני האמיתי של האדם זה האדם הרוחני, כמו שכותב הארי בתחילת שער הגלגולים, דע כי האדם האמיתי הוא האדם הרוחני אשר בתוך הגוף. והגוף הוא לבוש האדם ואיננו האדם עצמו. האדם הרוחני האמיתי זה האדם הפנימי, הגוף הוא רק מעטפת, ולכן בעם ישראל לא מתאבלים הרבה על המת שנפטר, מכיוון שיודעים שהוא קיים, רק בלי הגוף, אבל הוא ממשיך לחיות הלאה. זו הסיבה שיהודי שחושב על הדברים, הוא יודע, לא כמו שאמר לי פעם איזה נער, מה אכפת לי מהנשמה שלי? הייתי בהרצאה במתנ"ס ברוממה. נער בן 17 בשם ניר, הוא אומר, מה אכפת לי מהנשמה? מצידי שיעשו לה מה שרוצים. העיקר אני פה עושה מה שאני רוצה. מה הטעות שלו? הוא חשב שהנשמה זה כמו איזה ארנק שיש לו בכיס, הוא אומר, אני יכול לזרוק את זה. העיקר אני פה. האמת היא, אומר הארי, האני האמיתי של האדם, אותו אני שחושב, מתכנן, אוהב, שונא, רוצה, דואג לעצמו לארוחת בוקר, למשכורת לסוף החודש. זה האני שממשיך להתקיים הלאה. וכשאדם מתבונן בידיעה החשובה הזו, אז ראשית הוא לא מתאבל הרבה על מת שנפטר, הוא גם לא מתוסכל מעצמו שיום אחד הוא לא יהיה קיים יותר, ומה שחשוב יותר מכל, הוא יודע שכל העתיד הרוחני שלי מושפע מהמעשים שלי היום בעולם הנוכחי. זו ידיעה שגם מסבירה שאלות גדולות כמו מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. חכמי הקבלה מתעסקים הרבה בשאלה הזו, משיבים
שהרבה תמיהות מוסברות על ידי תופעת גלגולי הנשמות, כי נכון שבאדם הזה היום האדם נראה צדיק, זה גם אם נצא מנקודת הנחה שהוא צדיק. הרי מה זה צדיק? כשאדם שואל, מפני מה צדיק ורע לו? נשאל אותו, מי אמר לך שהוא צדיק? זה שיש לו זקן עד הרצפה זה לא אומר שהוא צדיק. אתה יודע מה הוא נחשב אצל הקדוש ברוך הוא? זה שהוא מתלבש כך, זה לא אומר שהוא צדיק. צדיק אמיתי זה אצל בורא עולם. רשע אמיתי לא לפי חיצוניות, אלא מה הוא נחשב אצל בורא עולם. מפני מה צדיק ורע לו? מי אמר לך שזה נקרא רע? אולי זה טוב. מי אמר שזה טוב? אולי זה רע, לכאורה. השאלות הגדולות האלה, גם אם נאמר שמדובר באדם שהוא באמת צדיק ובאמת רע לו, אומרים חכמי הקבלה, תופעת גלגולי הנשמות מסבירה. כי אותו אדם שחוזר ונולד בעולם, לא כל אדם חוזר בגלגול, אדם שזכה לממש את התכלית שלשמה נברא, הוא לא צריך לחזור בגלגול. אדם שלא מימש את התכלית, וכשמדברים על אדם שמימש את התכלית, זה לא אומר שהוא אף פעם לא חטא ולא נכשל. כתוב, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבל החוכמה, גם אם מעדתי, אני מתחרט על מה שהיה, מקבל לעתיד להשתנות, וגם באותה שעה הוא מתוודה בפיו, ואומר, ריבונו של עולם, טעיתי, אני לא עושה את זה יותר. כותב הרמב"ם, זה נקרא תשובה. מהרגע הזה האדם נעשה זך ונקי מאותה עבירה שעשה עליה תשובה. אם יש לו הרהורי תשובה כלליים, אז הכל מתחפר, הכל מתנקה. וככה האדם נעשה זך ונקי. מגיע לעולם האמת, מקבל את שכרו על כל המצוות שעשה. יש מצב שבו האדם חוזר בגלגול, מכיוון שאי אפשר לנקות אותו בעולם האמת. כמו אדם שגזל, מחזירים אותו בגלגול כדי לתקן, או יש סיבות אחרות. כשאדם חוזר בגלגול לעולם הזה, נולד בגוף חדש. אותה נשמה, אבל קיבל בגד חדש. אותו אדם קיבל בגד חדש. לכן אפשר לראות אותו סובל היום על מה שעשה בגלגול הקודם. כמו שחז"ל אומרים שאיוב שאל כל הזמן מפני מה אני סובל. עד שהקדוש ברוך הוא הראה לו את עצמו כשהיה בגלגול הקודם אביו של אברהם אבינו, תרח. היה מוכר פסילים לעבודה זרה, מכשיל את הרבים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה צודק שהיום אתה צדיק. לא כמו שהחברים שלך אומרים לך, כנראה שיש לך דברים שהם לא בסדר. בגלגול הזה אתה באמת צדיק, אבל אתה מתקן דברים מגלגול קודם. מעניין שגם המדע העכשווי הולך ומגלה את הנתונים האלה על פי מחקרי גלגולי נשמות, כפי שנוכל לראות כאן בכתבה שלפנינו. I may pose something that will be very disquieting to people or to those faiths and people who think that there's only one life. But the reincarnation is the only rational answer that so far we can find for the inequities and disparities in life. Why has one born blind? Why some people are born handicapped? Mozart was born a genius at age 4. He wrote his first great musical piece. What accounts for that? If there is a God and this God believes in justice and he created all of us, why should he create one better than me? Why should someone suffer more than I do? Why should someone enjoy the bliss of life while others are suffering? And our answer is reincarnation. Ian Stevenson and other very careful researchers have methodically documented people's memory and gone out and verified the accuracy of recall. For example, a child may report being such and such a person in such a certain town. They did this, they lived at this address, they were married to this person. And Ian or his researchers will interview the child, get the description, and then go to this place. And Ian Stevenson has well over 2,000 such cases. The bottom line was no one could find fault with his
research with the investigations. And the conclusion was you either accept the hypothesis, the notion of reincarnation, or you're forced to accept the hypothesis of super telepathy. Each of them are equally implausible, incomprehensible, and yet that's what the data says. Children, by and large, do remember. It's been my experience and the experience of many people who are familiar with the idea of reincarnation. If you take a child who's 3 or 4 that has sufficient language to understand what you mean, many children can simply tell you, oh, my name was Ethel, and I was worked on a farm, and I was married to Sam, and I think I had 4 kids. And I think I remember dying when I was 82 or something. Here in the West, it seems that once a child enters the school system, these memories just get repressed or disappear from consciousness. And then later, as an adult, 20, 30, whatever, we have to struggle to try and remember. מחקר חדש, מאוד מעניין, של צילומי הילה. כידוע לכל אדם יש הערה רוחנית שעוטפת אותו. צבעי ההילה משתנים מאדם לאדם, על פי בדיקות שנעשו על ידי רואי הילות. מתברר שהאדם שהוא מחובר מאוד לחומר, אדם שמרגיש בהמי, זהו אדם עם הילה אדומה. הילה צהובה או ירוקה זו הילה סטנדרטית. אדם שהוא בעל הילה בצבע תכלת נחשב כאדם רוחני. הילה כחולה רוחני מאוד, והילה סגולה זו הפסגה המוכרת כיום. מתברר שכאשר מצלמים אדם במצלמת הילות, כששמעתי על כך לראשונה שאלתי איך אפשר לצלם הילה, זה דבר רוחני. אז התשובה הייתה שכשם שהנשמה היא רוחנית ויכולה להפעיל ולהזיז את הגוף, ככה ההילה יוצרת שדה חשמלי אלקטרומגנטי סביב האדם, ועל ידי מצלמה מיוחדת ניתן לצלם ולקלוט את השדה החשמלי ולהמיר אותו לצבעים בהתאם לעוצמה. כאשר בדקו האנשים באוניברסיטת בן גוריון, בתחילה צילמו אותם ללא טלית וללא תפילין. לאחר מכן, עם טלית ותפילין, מתברר שצבע ההילה משתנה. הבדיקות האלה נעשו על למעלה מ-200 בני אדם, יהודים, בעיקר לא דתיים, ואצל כולם זה עובד בדיוק כך. זהו אדם עם הילה צהובה, הילה סטנדרטית, מצויה אצל רוב בני האדם. כאשר הניח תפילין, צבע ההילה שלו השתנה לצבע סגול. ניתן לראות אותו כאן עם טלית ותפילין. שוב, זה צילום רגיל, ללא טלית ותפילין. לאחר שהתעטף בטלית והניח תפילין, צבע ההילה התעלה לסגול. כלומר, ממצב סטנדרטי, האדם מקבל הערה פנימית רוחנית שמרימה אותו לגבהים. חכמי הקבלה מסבירים, הם לא מדברים על ההילות בנוגע לתפילין, אבל הם מסבירים, הרי בקידוש של ליל שבת, האדם אוחז כוס בידו. ואילו כאן מניחים את התפילין במקומות מוזרים, דווקא על המקום התפוח, צריך להטות את התפילין כנגד הלב, להניח על הראש במקום שמוחו של תינוק רופס, רך, אם התפילין יורדים למצח, למטה משורשי השיער, לא יוצא ידי חובה. צריך להניח את התפילין דווקא למעלה במקום שמוחו של התינוק רך. ואם האדם קרח, צריך להניח את התפילין במקום שפעם היו לו שערות עד סוף שורשי השיער. ואם תמיד היה קרח, אז מה שאצל אנשים אחרים, אילו היה לו שיער, איפה היה צריך להיות? אם התפילין יורדות למצח, לא יוצא ידי חובה. מה העניין בזה? מדוע תפילין של ראש עם 4 תאים כל תא פרשה אחרת? תפילין של יד כל הפרשיות בתוך בית אחד. מדוע דווקא 4 הפרשיות האלה? חכמי הקבלה מסבירים שנשמת האדם מורכבת מכמה חלקים. יש חלק שאחראי על הרגשות ונקרא רוח, מקום משכנו הוא בלב. יש חלק שאחראי על החשיבה, מקום משכנו
במוח, נשמה, היא שוכנת במוח, ממלאת את כל הגוף, אבל הריכוז שלה יותר במוח. היא גם מהירה כלפי מעלה, מסבירים שם איך המערכות האלה בנויות. לכן, כשאדם חושב איפה הוא מרגיש את זה, במוח. גם למת יש את הג'ל הבשרני הזה שקוראים לו מוח. אז למה מת לא חושב מחשבות? למה הוא לא מתכנן? מכיוון שאין לו את הממד הרוחני שהפעיל אותו. כמו שהבגד הזה, כשהוא עליי, אז הוא פועל את הפעולות שלי. אם אני הולך, הוא הולך איתי. אני מקבל את הידיים, הוא מתקפל גם. אבל ברגע שאני אפשוט אותו מעליי ואנסה להעמיד אותו באוויר, הוא לא יעמוד, הוא ייפול. מסבירים חכמי הקבלה, כך גם הגוף של האדם מעטפת חומרית שנמצאת על האני האמיתי, על האדם הרוחני. מדוע יש לגוף רמ"ח איברים, 248 איברים ושסה 365 גידים? מכיוון שלנשמה יש רמ"ח איברים ושסה גידים. כך כותב מערכו בשערי קדושה. אז כמו שהבגד תפור על הגוף, גם הגוף תפור על הנשמה. הגוף למעשה הוא המעטפת, והנשמה הרוחנית מתמזגת בתוכו. יוצא האדם מהגוף, הגוף קורס. כשאדם מניח תפילין, מסבירים חכמי הקבלה, צריך להניח דווקא על הזרוע כנגד הלב, מכיוון שלמכשירי קרינה, כך אפשר לקרוא לזה בשפתנו, בזמננו היום, אם מחפשים מונחים מודרניים, הקדוש ברוך הוא לימד אותנו איך ליצור כלי הערה כאלה, כשכותבים בתוכם את 4 הפרשיות המוגדרות שבתורה, דווקא על קלף כשר ודווקא עם דיו מסוים. יש הלכות, צילום לא מועיל. צריך דווקא בצורה כזו, והסופר כשכותב את שם השם, צריך להקדיש אותו לשם השם, אם לא, לא יוצא ידי חובה. זה פסול. תפילין של ראש 4 תאים מקבילים ל4 החלקים של המוח. כל פרשה, מחקרים חדשים מצביעים על כך, שכל פרשה עוסקת בתחומים שאחת האונות, אחד הצדדים של המוח, עוסק בדיוק בנתונים שמופיעים באותה פרשה. יש חוברת שנקראת ניצוצות שמרחיבים בדבר. מתברר שמי שיצר את התפילין היה בקיא במחקרים הכי חדשים במוח. הם מתפעלים. ליהודים זה מובן. מי שברא את העולם יודע בדיוק איך המוח בנוי. וכך המערכת פועלת. כשאדם מניח דווקא על המקום הזה, שער הכניסה למוח מקבל הערה. כך כשאדם מניח על זרועו, מקבל הערה. זה לנשמה שבמוח. ממילא האדם שמניח תפילין, אומרים המקובלים, המחשבות שלו נעשות מסודרות יותר. אפילו בעבודה, קל וחומר בעניינים רוחניים, בלימוד תורה, אבל אפילו בעבודה שלו הוא יעשה פחות טעויות. כי המוח מקבל הערה, מקבל קרינה, הערה חיובית. הנשמה שבמוח והרוח שבלב, מקום הרגשות, מקבלים הערה, ואז האדם נעשה מעודן יותר, שמח יותר, מאושר יותר. הדברים משפיעים מבחינה רוחנית על האדם. והמחקרים הללו, אני אמרתי לאותם שעשו את המחקר, שלאמיתו של דבר הם בדקו וגילו את השוליים של מה שבאמת התפילין עושות לנשמת האדם, כי ודאי שבכלים כאלה אי אפשר לגלות את הממד הרוחני הפנימי האמיתי, אבל די בכך כדי שאדם שהוא רפוי באמונתו יקבל חיזוק להבין שהנה יש כאן הערה רוחנית שהאדם מקבל. אגב, מי שערך את המחקר הזה סיפר לי שהוא כאדם לא דתי שאל את עצמו, אולי כשאדם מניח תפילין הוא מתרגש, וזה מה שגורם לשינוי צבע העילה. ואז מה הוא עשה? הוא לקח תפילין פסולות ונתן לאנשים להניח. התברר שבתפילין פסולות צבע העילה נשאר אותו הדבר בדיוק. הם לא ידעו שאלה תפילין פסולות. זה שמניח את התפילין, הוא לא יודע שזה פסול. אבל ברגע שהוא מניח תפילין פסולות, צבע העילה שלו נשאר צהוב. ברגע שהוא מניח תפילין כשרות, מקבל עילה סגולה. אמרתי לו בחיוך, פיתחת עכשיו שיטה חדשה לבדיקת תפילין. נוכל לפי זה לדעת אם התפילין כשרות או פסולות. כמובן שבהלכה לא נסתמך על זה עד שזה לא ייבדק בצורה נכונה, אבל זה בהחלט דבר שהוא מאוד מאוד מעניין. נתקדם לנתון מעניין נוסף שמופיע בעולם הטבע, דבר שהמדע גילה אותו לפני לא הרבה זמן. יש מי שיכול לשער מה רואים כאן? מה זה? עין. לאמיתו של דבר מדובר כאן בגלקסיה שמכילה מיליארדי כוכבים. בנאסא מכנים את הגלקסיה הזו בשם עין האלוקים. מרוב הממדים האדירים שלה, הם פשוט נדהמו לראות גלקסיה שיש לה צורה של עין. ברור שזה לא עין האלוקים, הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, גם הם לא מתכוונים לומר שזה עין האלוקים.
אבל מדוע אני מראה את זה כאן? החפץ חיים כותב שכשהאדם רפוי באמונתו, הקדוש ברוך הוא נותן למדע ולטכנולוגיה לגלות דברים שיתנו לו הערה, ייתנו לו כיווני חשיבה, נקודת התבוננות. בזמנו המציאו את הטלפון. אמר החפץ חיים, מדוע דווקא בדורנו? כי בדורות הקודמים כשראו שכתוב דם הלמעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, אז אבותינו ידעו ודאי, אלוקים שומע כל מה שאני אומר, הוא רואה כל מה שאני עושה. אבל אומר החפץ חיים על זמנו לפני כ100 שנה. בזמננו הוא אומר שיש רפיון באמונה, והאדם אומר, אם אני מדבר פה עם אשתי, מי שומע אותי בכלל? רק אני והיא. נתן הקדוש ברוך הוא תבונה באנשי המדע להמציא דבר, שאתה מדבר כאן, שומעים אותך בארצות הברית. כנראה שבזמנו עוד היו גבוהים, היום ירדנו עוד יותר, אז יבואו אנשים וישאלו, טוב, בטלפון יש חוט. לא ראינו חוט כאן בבית כשאני מדבר עם אשתי. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? יש היום את הנייד ואת האלחוטי, אתה מתקשר כאן, עשרות אלפי מכוניות נוסעות באיזה אוטוסטרדה בארצות הברית, והצלצול שלך נוחת בדיוק על אותה מכונית שצלצלת. לא טועה לרכב שלפני או אחרי. התרגלנו, כבר לא מתפעלים, אבל לאמיתו של דבר יש כאן ניצול של כוחות הטבע. כוחות הטבע האלה היו קיימים כבר אלפי שנים. רק היום נתן הקדוש ברוך הוא תבונה לבני אדם איך להשתמש באותם כוחות ולהפעיל את המערכות הללו. יש היום גם עין אלקטרונית, אתה יכול לשבת בחדר לבד, אף אחד לא רואה מה אתה עושה, אבל יש סיכה נעוצה בתקרה, מצלמת, יש מישהו שם, רואה כל מה שאתה עושה. דם הלמעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. הכל מתועד. חז"ל אומרים שכשאדם נפטר מהעולם, אנשים שמעידים מוות קליני מספרים על כך, יש הרצאה שלמה שעוסקת בעניין הזה של הישארות הנפש. אני חושב שיש את זה גם כאן, מי שירצה יוכל להשיג את זה לאחר ההרצאה כאן בחוץ, עם המחקרים שנעשו בעניין הזה. אנשים שמתו מוות קליני ומעידים שכשיצאו מהגוף רואים את הגוף מונח למטה, שומעים את הדיבורים של הרופאים, רואים אור גדול בסוף מנהרה שמדבר איתם בדרך של העברת מחשבות, קרובי משפחה שנפטרו לפניהם באים לקבל את פניהם, רואים את מאורעות חייהם עוברים לפניהם במהירות. אלה דברים שכתובים כבר בזוהר. וחז"ל אומרים שכשאדם נפטר מהעולם, באים כל מעשיו ונפרטים לפניו. לפני 200 שנה היה אפשר להבין את המשפט הזה? מה זה באים כל מעשיי ונפרטים לפניי? מה שעשיתי, עשיתי, איך אפשר להראות לי? היום ידוע, אפשר לצלם ולהראות את ההווה בעתיד כאילו שזה הווה. מצלמים, מתעדים. חז"ל אומרים כשאדם נפטר מהעולם, באים כל מעשיו ונפרטים לפניו, אתה רואה כל מה שעשית. אלא אם כן אדם עשה תשובה, אז הוא מוחק את הסרט. לכן כתוב שהחסד הכי גדול שעשה אלוקים עם בני האדם, שנתן אפשרות של תשובה, כך אדם יכול לנקות את אשר הוא עשה. על כל פנים, גם העניין הזה, כשהמדע מגלה אותו היום וקורא לזה עין האלוקים, כשמדובר בגלקסיה אדירה, שכל כדור הארץ הוא אפילו לא נקודה בתמונה הזו, אז מי אנחנו לעומת כל המערכות האלה? האדם מקבל ענווה כלפי בורא עולם. זהו צילום לוויין מאוד מעניין. זה צילום לוויין של ארץ ישראל. בית אל והעי מצוינים כאן, אבל הפלא הגדול הוא שבין בית אל ובין העי מתברר שבצילום לוויין מופיע שם הוויה. י' אחר כך ה' ו' וה'. כלומר, אנחנו כאן יכולים ללכת בשבילים ובין הרים ולא להרגיש שההרים והמשקעים והגאיות האלה יוצרים את שם הוויה חקוק בארץ ישראל בין בית אל ובין העי, מקום שכפי שכתוב בתורה זה מקום נשגב מאוד בקדושתו. אנחנו נתקדם הלאה. ביקשתי מצוות צילום, ביקשתי שיצאו במיוחד לבית הקברות בבאר יעקב ויצלמו את המצבה המאוד מעניינת הזו. זהו קברה של אישה בשם פני הק. במצבה כאן כתוב, פה נתמנה פני הק בת אברהם אריה, סבלה בשקט כל ימי חייה, הנשמה התאורה חזרה לבוראה בגיל 90, בכ"ו בטבת תשנ"ח. הגוף השלם הוטמן פה ביום י"ח בתמוז תשס"ג. תהי נשמתה צרורה בצרור החיים. מאחורי המצבה הזו מסתתר סיפור מאוד מעניין. פני הק הייתה בת 17 כאשר נפגעה בתאונת דרכים ושכבה כצמח עד שנפטרה בגיל 90. היא נקברה
בבית קברות נוצרי בארצות הברית, מכיוון שכשנפטרה כבר לא היו לה קרובי משפחה, אף אחד לא זכר אותה, לא ידעו מה קורה. אבל קרוב משפחה שלה שחזר בתשובה שמע על המקרה שלה, שהיא קבורה בבית קברות נוצרי. שאל הרב על פי ההלכה האם להשאיר אותה שם או להוציא אותה, והוא אמר לו שצריך להוציא אותה ולקבור אותה בבית קברות יהודי. וכך היה, רכשו בבאר יעקב את החלקה הזו, באו עם חברה קדישה כדי להוציא את גופה, כפי שניתן לראות כאן, היא נפטרה בכ"ו בטבת תשנ"ח, והוא עלתה 5 שנים לאחר מכן, בשנת תשס"ג, זאת אומרת הסיפור הזה מלפני 2 כשפתחו את קברה, ולמרבה הפלא הגוף שלה היה שלם, טרי עם השיער והעור, כאילו כרגע היא נקברה. שאלו את רב חיים קניאבסקי מבני ברק, מי שמכיר ידוע, אחד מגדולי הדור, אדם שמחברי ספרים, הרי יש היום תוכנות חיפוש בכל הספרות היהודית התורנית, תלמוד, ראשונים, אחרונים, יש מחברי ספרים שיודעים איזה משפט, אבל לא יודעים איפה הוא מופיע. אז איך מוצאים אותו? עם תוכנת חיפוש. אבל יש משפטים שגם בתוכנת חיפוש לא מוצאים, כי אין את זה במחשב. אז ידוע היום בעולם התורה, את מי הולכים לשאול? את רב חיים קניאבסקי מבני ברק. המוח שלו יותר מכל המחשבים ביחד. כל התורה נמצאת שם. איפה זה מופיע? ומיד הוא אומר. שאלו אותו, את רב חיים קניאבסקי, איך זה ייתכן? בנו של הסטייפלר. האישה הזו הרי לא זכתה לעשות הרבה מצוות בחיים שלה. היא כל כך צדקת עד שגופה לא מרכיב בקבר. אמר להם שזה לא קשור למצוות. יש פסוק מפורש, רקב עצמות קנאה. אומרים חז"ל בתלמוד על הפסוק הזה, אדם שמקנא באחרים ולא מתקן את המידות שלו, מרכיב בקבר. אדם שמתקן את עצמו, מרגיל את עצמו באהבת הבריות. הוא נמצא כאן כעת באולם ומרגיש, אני אוהב את כולם. מה פירוש המילה אוהב? מה פירוש המילה אוהב בלשון הקודש? הרמב"ם כותב שיהיה אדם מכבד את אשתו יותר מגופו ואוהבה כגופו. מה זה אוהבה כגופו? הכוונה היא, האדם מאוד קשוב לגופו. נשים לב, כשאנחנו רעבים, מה אנחנו אומרים לעצמנו? טוב, שטויות, תהיה רעב, אז מה? זה לא כך. מיד האדם מחפש איך להשקיט את רעבונו. הרעב הומה, אני רוצה להרגיע אותו. אני מניח את היד על איזה דבר וכואב לי כאן, אני דואג לעצמי להרים את היד. אני לא רוצה שיכאב לי. אומר הרמב"ם לבעל, תאהב את אשתך כגופך, תהיה קשוב לצרכים שלה. אל תהיה אדיש, כואב לה שיכאב לך. תדאג לפתור לה את הבעיה. הרב אריה לוין, מגדולי הדור שלפנינו, היה אדם צדיק גדול, נקרא בשם, יש ספר מיוחד עליו שיצא בשם איש צדיק היה. הרב אריה לוין, תלמיד חכם גדול, היה נחשב רבם של אסירי המחתרות, היה הולך לבקר אותם. בספר איש צדיק היה מסופר שפעם אחת הרב הזקן הגיע עם אשתו, הרב אריה לוין, לרופא. הרופא רואה זוג זקנים יושבים לפניו, והוא שואל, כן, מה הבעיה? אמר לו הרב, הרגלה של אשתי כואבת לנו. הרופא מאוד התפעל מזה. אף פעם לא שמע ניסוח כזה. כואב לאשתי הרגל, ככה אומרים. רגלה של אשתי כואבת לנו. והוא אמר את זה בתמימות, בפשטות, לא מתוך ניסיון להרשים. כי הוא חי את זה. מה הוא יגיד? כואב לאשתי הרגל? זה שקר, גם לי כואב. זה נקרא אוהבה כגופו. אהבה עניינה נתינה, לכן באהבה צריך להיות רוחניות. אהבה שאין בה רוחניות, על פי סוד האותיות, האות א' היא אות מאוד מאוד רוחנית. מבטאת את אחדות האלוקים, את אלופו של עולם. לכן האות א' כתובה ו' אלכסונית, י' למעלה וי' דפוכה למטה, בגימטריה יחד, י' וי' 20, ועוד ו' 6, 26, גימטריה של שם הוויה. יש עוד הרבה סודות בנושא הזה של האותיות, יש לנו הרצאה שלמה על האותיות. גם את זה אי אפשר להשיג אחר כך בתקליטור כאן, גם על הזוגיות, כל ההדרכה של הרמב"ם. על כל דבר מאלה יש לנו הרצאה שלמה, גם יש אותם באתר הידברות. מי שמעוניין יוכל לראות שם את הנושאים האלה, מאוד מעניינים. המילה אהבה פותחת באלף, כמו שהמילה אמת פותחת באלף, וכמו שהמילה אדם פותחת באלף. אלף זה רוחניות. כשהאדם בלי נשמה, האלף מסתלקת, מה נשאר? דם. חומר בלי רוחניות. אמת בלי אלף, אמת בלי רוחניות, זה לא אמת, זה מת. אהבה בלי אלף, בלי רוחניות, הווה. מה זה הווה? תן לי. במקום נתינה, רוצים רק לקחת. אהבה אמיתית עניינה הענקה ונתינה. אמר להם רב חיים קניאבסקי, אדם שהוא רוצה שלאחרים יהיה טוב, ואהבת לרעך כמוך.
אם טוב לו, אני לא מרגיש מצוקה למה טוב לו. הרי כל הזמן אני רוצה שיהיה לו טוב. אז אני לא מקנא בו למה יש לו. אדם שאין בו קנאה לא מרכיב בקבר. וזאת, כמעט כל חייה, מגיל 17 עד גיל 90, לא קנאה, אמר להם רב חיים קניאבסקי. לא פלא שזכתה שגופה יישאר שלם. מאז הסיפור הזה פגשתי עוד 2 מקרים כאלה של גוף שלם. כשהקבר נפתח, גוף שלם. האחד מתגורר ביישוב שאני גר בו, ביתר עילית, הוא העלה את גופת אביו מצרפת, וגם שם הגוף היה שלם, והוא מעיד שאביו אף פעם לא היה מקנא באחרים. אדם פשוט, אבל לא מקנא. והאחר היה אביו של הרב יואל שוורץ, מי שמכיר, תלמיד חכם גדול, שמעיד על אביו שלא היה בו קנאה, ובאמת, כשפתחו את קברו, גופו היה שלם. נתקדם הלאה, הזמן קצר, נשתדל לעשות את הדברים בזריזות. כידוע, לפני פחות משנה, ברכסים בביתה של משפחה רגילה, שהיו נוהגים להדליק נרות, מלבד נרות שבת, עוד נר לכבודו של הבבא סאלי. יום אחד ניקו את הפיח, והנה ראו את דמותו של הבבא סאלי על הקיר. אני לא הייתי מתייחס לסיפור הזה, אם לא שהוא נבדק ברצינות, והתברר שלא מדובר בציור מעשה ידי אדם. יש כאן איזושהי התגלות מיוחדת של כמין הערכה, ומעניין שדווקא הבבא סאלי, יש הרבה צדיקים בדור, מקובלים וגדולים, אבל הבבא סאלי היה מהדמויות שחיו את הדור. הרבה מופתים והרבה ניסים קשורים וכרוכים בעניינו של הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, נכדו של רבי יעקב אבוחצירא, בעל המופתים הידוע, שיש כמה סיפורים שגם אני מכיר באופן אישי, פשוט מדהימים, על גדולתו ועל הקשר שבינו לבין בני אדם, וכשאדם מחפש להרגיש גם עניינים שהם מעבר לטבע, יוכל לראות בעניין הזה. הנה הכתבה שהופיעה בערוץ 2 בטלוויזיה. זה שאלה, זה שאלה, תראי את היד עד לגבה, זה איך היא מקופלת אפילו. זה חבל משקר, זה משהו, זה דבר ש... זה לא דמות מצוירת, זה הילה. ברכסים נפל דבר. רגע אחד השתנו חייהם של דיירי הבית הזה, זוג צעיר ו3 ילדיהם. תברך אותי בבקשה. כולם לעבור לשם. בזכות. תברך אותי. שואלי במה זכית. אני אשמור אותך, תזכה להגיע לתכלית האמיתית, בשביל הבא האדם. אמן, לכן לבור וכל כולם. הכל החל לפני שבוע. עת החליטו לנקות את הפיח שהצטבר על הקיר מעל נרות השבת. הלכו לישון, קמו בבוקר, וראו על הקיר את דמותו של הבבא סאלי. עמק ותראה את היד שלו. האצבעות הם כמו אצבע אחד עם מקשה אחת. הלכו לקבל עצה מנכדו של הבבא סאלי, רבי דוד אבוחצירא בנהריה, שידע מיד. נס קרה ברכסים, והשמועה נפוצה בכל הארץ. שמענו שיש פה נס גדול. אנחנו יודעים שבחודש ניסן יש את כל הניסים וניסים ונפלאות, וזה אחד הניסים. מאז יום ראשון הגיעו אלפים לראות את הנס. לראות ולהתחזק. זה לא בגדול וזה לא מטושטש ולא כלום, זה ברור, ובתמונה הייחודית שלו עם היד. וזה באמת, אני חושב שזה מסר. אני רואה את כולי כשראיתי את זה. זה אות להחזיר את האנשים לתשובה. באתי וראיתי את זה, התרגשתי, דמעות ירדו. הולך? למה אתה מתרגש מזה? מה זה עושה? עושה עוד שער ביור. צדיק גדול. הקדוש ברוך הוא בעצם מתגלה על ידי הניסים האלו. דיירי הבית נאלצו לעבור לגור בחלקו האחורי. הם הקפידו שתישמר הפרדה בין נשים לגברים, גם את שעות הביקור הגבילו, והמונים מכל הארץ ממשיכים לבוא לרכסים. אני אומרת שהיה פה צייר שבדק את זה, שלא ציירו את זה. זה הילה. אנשים דיברו הרבה. זה הילה של הבבא. הוא בדק שלא ציירו את זה, זה יופי. אבל אנשים מבחוץ בוודאי ישאלו, אולי באמת סתם, כמו שרגילים לומר. מתרשמים, מסכימים שזהו אות משמיים, אך על פירושו התווכחו וידונו ימים ארוכים. אני אספר בקצרה סיפור ששמעתי מבעלת המעשה, דבר שגם העידו המכירים שמסביב. בביתר עילית יש ישיבה שלומדים בה חבר'ה צעירים שהתחזקו. יום שישי אחד, לפני כ5 שנים, הגיעו 3 בחורים מבאר שבע,
פגשתי אותם ביום שישי, ושאלתי לשמותיהם. התארחו אצלי בבית בליל שבת, אז כך שאלתי אותם לשמותיהם. אמרו את השמות, אמיר, אלי, והשלישי סלי. בחור בן 19. שאלתי אותו, סלי זה קיצור של ישראל? פעם ראשונה שאני שומע על אדם שקוראים לו בשם סלי, חוץ מהבבא סלי הידוע. וזה בחור לא דתי. הוא אומר לי, לא, כך קראו לי סלי. ואז החברים שלו אומרים לו, תספר לו, תספר לו. הוא סיפר לי בקצרה את הסיפור שלאחר מכן שמעתי אותו במלואו מאימו של הבחור הזה. והאימא מספרת כך. היא הייתה כמו הרבה מהדור הצעיר שלא בדיוק הולכים בדרכה של תורה. ההורים דתיים, אבל היא כבר לא. מה לה ולרבנים, מה לה ולדת. והנה, זה היה בזמן שעוד הבבא סאלי היה חי. לילה אחד היא רואה אותו בחלום, היא לא יודעת מי הוא בכלל. הרי לאחר שנפטר התפרסם אפילו יותר מזמן שהיה חי. היא גרה בבאר שבע, והיא רואה אותו בחלום, והוא אומר לה, קוראים לי בבא סאלי, אני מבקש שתבואי אליי. היא קמה בבוקר ולא התייחסה. לילה אחרי שוב אותו חלום, אני מבקש שתבואי. לא התייחסה. בלילה השלישי שוב אותו חלום, הפעם הוא נוזף בה. אני קורא לך, למה את לא באה? היא קמה בבוקר, הלכה לבית אימה, אישה דתייה, גם גרה כמה רחובות מהבית. היא הייתה מבשלת, והיא אומרת לה, אמא, תגידי לי, יש רב כזה, קוראים לו בבא סאלי? האמא מאוד כעסה עליה. נזפה בה במרוקאית, איך היא לא מתביישת, לא מכירה שיש כזה רב, פה לידינו, בנתיבות. היא אומרת לה, אמא, חלמתי, הוא בא ואמר לי, והם יוצאי מרוקו, הרי ידוע שהם מאמינים במופתים ובניסים. אמרה לה, אז מה את מהססת? בואי עכשיו. מיד קיבתה את הגז, עלו לאוטובוס, ירדו בנתיבות. הגיעו לביתו של הרב. כשנכנסו לחדר ההמתנה, עמדו שם, המתינו שם כמה גברים. כשראו אותם שנכנסו, אמרו להם, אתם אולי לא יודעות, ערכתם לחינם, הרב לא מקבל נשים. כידוע, על פי ההלכה, מותר לראות אישה שלבושה בלבוש צנוע. רק אסור להסתכל בה. יש הבדל בלשון הקודש בין המילה ראייה, להסתכלות, להתבוננות. התבוננות זה התבוננות בשכל, מלשון בינה, תבונה. הסתכלות זה בעיניים, אבל בעמקות, הסתכלות בעיון. ראייה זה בשטחיות. אישה שלבושה בלבוש צנוע, מותר לראות אותה, אסור להסתכל בה בעיון איך היא נראית, איך האיפור, איך צבע העיניים, היא לא אשתך, אסור לך ליהנות ממה שלא שלך. צריך לשמור על קדושת העיניים ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אגב, כשאדם שומר על זה, הרבה בעיות בשלום בית נחסכות. הוא מסתכל על אשתו בליל שבת, רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה, מעל כולם. לכן גם הזוהר מאוד מאוד מקצין בעניין הזה של שמירת העיניים. מה זה ולא תטורו? אל תיתן לעיניים שלך להיות כמו תיירים. תייר, איך הוא בא? מסתכל ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, כמו מעברר. אבל, אומרת התורה לאדם, אל תיתן לעיניים שלך להיות תיירים, תהיה שליט על עצמך. זהו גיבור, הכובש את יצרו. אתה קובע לעצמך איפה להסתכל. לא איפה שבא להם. אחרי לבבכם גם. לפעמים יש לאדם פקידה, יש לו מזכירה. צריך גם ללב, לא לתת לטייל לכל מיני מחשבות. תעצור, תבלום, וככה אדם חוסך מעצמו הרבה בעיות. הזוהר כל כך מקצין, עד שאומר שאם אדם רואה אישה שהיא לא אשתו, ועלול חס ושלום להגיע למחשבות שהן לא טובות, צריך לראות את האישה הזו בפני אשתו כקוף בפני אדם. כך אומר הזוהר. אדם צריך להרגיש כאילו שזו קופה. הזוהר לא אומר לבני אדם, תחשוב על אנשים כאילו הם קופים. אבל אם זה עלול להזיק לך לרוחניות, אתה צריך להגיד, זאת ליד אשתי כמו קופה. ככה צריך להגיד. אגב, מספרים על איזה זוג אחד שהלכו בסופר, והבעל אומר לאשתו, את יודעת, אתמול הייתי בשיעור, אפילו שיש כאן הרבה נשים, אבל בשבילי כולם כמו קופות, רק את. אשתו מסתכלת עליו, הוא מרגיש במבט המוזר שלה, הוא אומר לה, את לא מאמינה, אני אוכיח לך שזה כך. את רואה שם בסוף, יושבות בסופר 18 קופאיות, תסתכלי מה כתוב מעל כל אחת. קופה מספר 1, קופה מספר 2, קופה מספר 3. כתוב. ושם יש גם איזה קופה ראשית אחת שיושבת. טוב, על כל פנים, כך אומר הזוהר, שחייב אדם להקפיד על שמירת העיניים, וזה מהתורה, ולא תטורו, 1 מ-365 מצוות לא תעשה שיש בתורה. היום הבעיה היא שאנשים מגרים את עצמם בסרטים, ברחוב, ואז מגיעים בתים נהרסים, דמעות של ילדים.
אם אדם היה שומר על דיני ייחוד שלא להיסגר בחדר ולא בבית עם אישה זרה, היה חוסך מעצמו הרבה בעיות. על כל פנים, אף על פי שמעיקר ההלכה מותר לראות אישה שלבושה בלבוש צנוע ואסור להסתכל בה בעיון, אם היא בלבוש לא צנוע צריך להיזהר שהתמונה לא תיקלט בכלל. זה מזיק לנשמה שבמוח. ואדם לא יכול להגיד זה לא משפיע עליי, זה לא מזיק לי. היום מפענחים אפילו תאונות דרכים על ידי שמאפנטים בני אדם, מחזירים אותם לרגע התאונה, והם משחזרים אפילו את המספר של הרכב שפגע. זאת אומרת, כל מה שאתה רואה אפילו בשניות זה נקלט ומתועד במוח. זה הנשמה. אדם שמר על קדושת העיניים זה דבר גדול. אם לא שמר, צריך אחר כך לעמול קשה על ידי הרבה דברי תורה. אז יכול לטהר. כותב הרמב"ם, אין מחשבת עריות מתגברת, אלא בלב הפנוי מחוכמת התורה. ככל שיש לאדם יותר חוכמת התורה, הוא קונה אהבת תורה, לא צריך אהבות אחרות שהן שליליות. על כל פנים, הבבא סאלי היה מקפיד שלא לראות נשים בכלל. אפילו שמותר מצד ההלכה, אישה בלבוש צנוע, אבל הוא לא רצה לראות אישה בכלל. חוץ מאשתו ובנותיו, לא ראה עוד נשים אחרות. כך זכה שהיה רואה גם דרך קירות, רואה למרחקים, כמו המעשים. הנשמה מאירה דרך הגוף, היא לא חסומה. והנה, הם אמרו לה, יושבים שם בחדר ההמתנה, ראו שתי נשים, אחת צעירה ואחת מבוגרת. אמרו, הרב לא מקבל נשים, סתם טרחתם. היא אומרת, לא יודעת איך יצא לי מהפה, אמרתי להם, הוא הזמין אותנו. אמרו, טוב, הזמין אתכם, תשבו. יצא האדם שהיה בחדר של הרב, עם השמש, שמוציא, מכניס, הוא יוצא, הוא אומר, יש כאן נשים, הרב אמר שיכנסו. נדהמו. אז לא היו מצלמות, טלוויזיה, מעגל סגור, אבל יוצא השמש, הרב אמר שאנשים ייכנסו. היא אומרת, נכנסנו, הוא לא העיף מבט לעברנו, הוא ישב עם הגלימה על הראש, מסתכל לכיוון השולחן, לא קלט אותם בכלל במראה. אבל הוא אמר לה בערבית, במרוקאית, ביתי קראתי לך, מדוע לא באת? תדעי לך שבקרוב את תהיי הרע, את תהרי בקרוב. אני מודיע לך שיהיה לך בן. אני מבקש שתקראי לו על שמי, רק מהיום תתחילי להקפיד היטב על 3 דברים. על שמירת שבת, על טהרת המשפחה, שיוולד בקדושה, וחלה. אפילו שמצד הדין אישה לא חייבת להכין בצק ולהפריש חלה, יש בזה סגולה גדולה. אמר לה, תכיני כמות של בצק. כשמכינים בצק בערך 1.5 קילו, קצת יותר, אז מברכים על הפרשת חלה ומפרישים חלה. תקיימי את המצוות האלה. היא אומרת, יצאנו משם, חשתי כאילו כל העולם מסתחרר סביבי. לאחר תקופה קצרה היא הרתה, וזה הבחור הלא דתי, בן ה-19, שהגיע לאותה שבת. סלי, הבחור הזה היום, אני מספר את זה לאחר שביקשתי את רשות המשפחה לספר, הבחור הזה היום, אברך נשוי עם 3 ילדים, מתגורר בביתר עילית, וכל מי שמכיר אותו מקרוב רואה שזה לא אדם רגיל. יש בו היום התמדה ושקידה וקדושה ברמה לא שגרתית בכלל. כנראה שהרב ידע שיש כאן איזו נשמה גבוהה שצריכה לרדת דווקא באישה הזו, ודאג לאותו אדם. כשרואים את הדברים האלה, זה הרבה מעבר לתפיסה הפשוטה שהעולם חומרי. רואים שכל החומר של העולם הוא בסך הכל מעטפת לפנימיות הרוחנית שהיא האמת של הבריאה כולה. היו כמה מקומות, לא סיפרתי את הסיפור הזה בהרבה מקומות, אבל בכמה מקומות שסיפרתי, אחר כך שמעתי מאנשים עוד סיפורים מדהימים על אותו עיקרון. לסיום, אנחנו נראה עוד תופעה מאוד מעניינת שקיימת בעולם הטבע. כידוע, עם ישראל קיבל את התורה במדבר סיני על הר סיני. המפגש הראשון של משה רבנו עם הר סיני, זה היה במעמד הר סיני או לפני כן? לפני. מתי? בסנה. עוד לפני שמשה ידע בכלל שהוא עתיד לגאול את ישראל, היה רואה את צאן יתרו חותנו במדבר, והנה הוא מגיע להר סיני ורואה שם את הסנה בוער באש, והסנה איננו עוקל. והקדוש ברוך הוא מדבר איתו מתוך האש ואומר לו, כהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. הנון יתרה לומר, ביום ה-50 ביציאת מצרים, אתם מגיעים לכאן, פה אתם מקבלים את התורה. הפלא הגדול שהמעמד הזה הטביע את חותמו על האבנים של הר סיני. בהר סיני יש תופעה מאוד מעניינת עד עצם היום הזה. כל אבן שנלקחת משם, רואים עליה את הציור של הסנה. קח את האבן, תנסה לנפץ אותה,
שוב סנה. גם את מה ששברת, תנפץ שוב, שוב סנה. אנחנו נסכם את אשר ראינו הערב, וראינו מקבץ קצר מתוך התופעות הפלאיות שיש בעולם, ללמדנו שהעולם הגשמי מעטפת לעולם הרוחני. אדם שיודע שהאני האמיתי זה האדם הרוחני, מנווט את חייו על פי זה, זוכה להגיע לגדולה.